את יודעת מה, יש בזה משהו נורא יפה, ואת יודעת, בכל ה... לדעתי, כן? בכל הפגניות הזו. אני חושבת שזה הרבה יותר קרוב ל... לאדמה, ולארץ, ולחיים בכלל, כששמים את הריחות האלה ומורחים אותך עם העלים. לא כמו אצלנו שהקטורת היחידה זה בין מה שנקרא בין קודש לחול. האמת היא שאני חושבת שאני פגנית. אתה צופן? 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 אתה צופן?